אני רוצה לספר לכם על כמה קטעים שהיו לי קשים מאוד, כי היו פשוט מיליונים כאלו ואני יכולה להמשיך לדבר איתכם שבוע. אחת הבנות חזרה אחרי שהיא הלכה לשירותים רגע לעשות פיפי, ואני ראיתי על הפרצוף שלה שהיא נסערת, אז קמתי וחיבקתי אותה. והוא נכנס ואמר, mm. אמרתי, אבל אני אוהבת אותה. עשיתי לו לב, לא יכלתי אפילו להסביר לו את זה במילים. היה אסור לנו לחבק. ואני רואה שהיא נסגרת ושקטה, והיא לא היא. תסלחו לי, אני אגיד מילים לא יפות, אבל הבן זונה הזה נגע בה. והוא לא נתן לי אפילו לחבק אותה אחרי שזה קרה. זה נורא. זה פשוט נורא. ושהיא סיפרה לי, אמרתי לה, אני מצטערת, אבל קשה לי לשמוע את זה. <coughs> כי היה לי קשה. היה עוד מקרה של אחת שהגיעה, שחשבו שהיא, שהיא חיילת קצינה בצבא, והם עינו אותה לידי. לידי, ואני עדה לזה. אני עדה למה שקורה שם. מה שקורה שם פשוט קטסטרופה.